בנאום שלי אני ארחיב על ממחת ויחדד למה הפגיעה הזאת כל כך משמעותית, בגלל שהיא פוגעת באוכלוסייה ספציפית, שהיא האוכלוסייה שהכי גם פגיעה וגם נחשפת לדברים האלה, והאנשים, האוכלוסייה שנמצאת כרגע במערכת החינוך. וגם, ואני אסביר ביחד עם זה את ההבדל המהותי בין מידע מדעי ומידע שנסמך על הוכחות לבין ואמין לבין תיאוריות קונספירציות, ולמה זה מהווה פגיעה מאוד מהותית על האינדיבידואל. עכשיו, לפני איזה כמה רבטלים, דבר ראשון, זה ממש לא כמו איראן. להפך, איראן רוצה שהציבור יאמין לקונספירציות שלהם. הם מסתירים מהם מידע. עכשיו, זה ממש לא כמו שאנחנו מדברים עליהם. המידע, החוסר מידע כביכול שאנחנו מדברים עליו, זה לא הסתרת מידע. זה לא שאין מספיק מידע. כאילו, יש מספיק מידע, אבל המידע הזה הוא... כאילו, לא צריך יותר... ההוכחה לזה שהעולם לא שטוח, צריך לא יותר מידי הוכחות בשביל להאמין בזה. צריך תמונה אחת, לעלות על הר פעם אחת, לעלות... לא צריך הרבה הוכחות בשביל דבר כזה, ולכן לא צריך שרשור בשביל דבר כזה, ועל זה אני אחיב בנקודה שלי. ועוד דבר שאני רוצה להגיד, האדם הסביר הוא אדם חשדן. עכשיו, בדיוק, כמו שאני אחיב בנקודה שלי, האדם הסביר הוא אדם חשדן, כאשר הוא מובא לו דברים שהוא לא מבין אותם עד הסוף, הוא בהכרח לא יאמין להם. בניגוד לתיאוריות קונספירציות, שהן לרוב לא נסמכות על נתונים אמיתיים, אלא נסמכות על פסדו נתונים, ומשורשרות מאוד טוב עם המון עבר וניסיון של אנשים שטובים בזה, ולפעמים אפילו למדו את זה, וכך הרבה יותר קל להאמין לזה. וזהו ביי. עכשיו אני אעבור לנקודה שלי. עכשיו, אנחנו רואים הבדל מאוד מהותי בין מדע מדעי לבין כל מדע, לבין כל מידע אחר עם הוכחות לבין תיאוריות קונספירציות. עכשיו, בהרחבה למה שבן אחד אמרו, מידע אמיתי הוא לא מחפש שרשור, הוא מחפש הוכחות. כשאתה רואה מחקר, אתה רואה טקסט מאוד ארוך, בלי הרבה הסברים ללמה, את ההסברים ללמה אתה תמצא בללמוד אותו. עכשיו, האדם הרגיל לא בהכרח ירצה ללמוד את הדברים האלה, הוא רוצה לדעת כאן ועכשיו למה זה נכון. הוא לא ידע למה זה נכון. הדבר היחידי שהוא צריך לקבל זה את האמון הזה שמדע זה אמיתי, שנאסא, זה לא תיאוריה קונספירציה ענקית שהצבא לא מסתיר מאיתנו הוכחות נגד חייזרים. הם דיברו על חדי קרם מעופפים או משהו כזה, אבל יש פה דברים הרבה יותר מהותיים כמו אם אני מאמין שיש חייזרים ובבית ספר שלי אומרים לי שאין חייזרים, לא מביאים לי שום הסברים למה אני אמור להאמין שאין חייזרים, בגלל שסטטיסטית זה הגיוני כביכול שיהיו חייזרים ושאולי הם ידעו משהו עלינו, בזמן שבתיאוריית קונספירציה, במשהו שהוא כביכול, שהוא נראה כמו דארק ווב, אנחנו מביאים בעצם פלטפורמה לנושאים שיכולים להיות בדארק ווב, והדברים האלה משורשרים מאוד מאוד טוב, הרבה יותר ממה שהם מובאים במערכת החינוך. ועל כן, הילדים האלה מאמינים, האדם הסביר הוא, שאנחנו באמת מאמינים שהילדים האלה הם חכמים סך הכל, הם לא מאמינים לפשוט מידע שנזרק עליהם, הם מאמינים למשהו משורשר ומוסבר היטב, שעות על גבי שעות של סרטונים ביוטיוב, שעות על גבי שעות של קריאות מאמרים בשפה שלהם, בגובה העיניים שלהם, שמסבירים להם למה הקונספירציה הזאת נכונה. עכשיו, שוב, אני רוצה לחדד את ההבדל המהותי פה, זה שהאדם המאמין, הסביר ילך למה שקל לו הרבה יותר להאמין, וברור לו, בניגוד למדעים, וכן, יואי, בית שני. כן. מידע שהוא עמוק בדארק ווב נשמע הרבה יותר פיקנטי, מושך, מאיזושהי מידע שפתאום צץ מחיפוש בגוגל, שכל הכתבות האלה הולכות להיעלם אחרי המושן הזה. אנחנו מאמינים, אנשים לא מפגרים, אנשים יודעים בערך מה מסתדר בדארק ווב, ואנשים מאמינים שכביכול האמת הנאורה, האינטרנט השחור, הדברים שאנשים רוצים להסתיר מהציבור, הדברים שהציבור אמור כביכול לפחד מהם,
זה מה שהם יודעים, הם יודעים שיש פה סגם סחר בבני אדם ודברים כאלה, ולכן הם מפחדים להיכנס לשם. אבל כאשר הם יודעים שהמידע שהם רוצים למצוא ומפחדים למצוא מוגש להם בפלטפורמות מאוד ברורות ומסודרות, במקומות שהם אמינים כביכול. גוגל משקיע המון כסף בפיתוח מידע. למה לזלזל שגוגל יפרסם מידע שהוא קונספירציה, שהוא שקרי, שהוא סותר את הדברים שהוא מנסה לך להראות, וכך בעצם מראה את להראות הקונספירציות שכביכול יש בגוגל, בתאגידים הגדולים, במנכלים הגדולים, וזה בעצם מגביר ועושה אפליפיקציה מאוד גדולה של אנשים להאמין לדבר הזה, ואולי גם לבסוף להיכנס לדארק ווב, בגלל שבקונספירציות האלה המון פעמים אתה מביא לך פה קישור, שם קישור, ברדיט פה, בסאב רדיט, שאף אחד כביכול לא ימצא את זה, אם הוא לא יחפש את הדברים האלה, אז הוא ימצא את זה בדרך הרבה יותר קלה, אבל שוב אנחנו מדברים פה על ילדים צעירים. הם האוכלוסייה המרכזית שהולכת למקומות האלה. אתה לא תראו לרוב בן אדם בן 20 ומשהו, הוא בתור, הוא מאמין לזה, הוא, כאילו, או שהוא עובר צבא, הוא יודע את האמת מה... כאילו, הוא עובר הרבה יותר חיים, והוא פחות יחפש את הדברים האלה, וגם יש לו הרבה יותר דברים לא סופחים, הוא פחות יחפש את זה, מאשר הילדים הקטנים, שהם כל החיים שלהם שם, טוויטר, אינסטגרם, סנאפצ'אט, כל החיים שלהם זה רק אינטרנט, הם חשופים לדבר הזה. ופה אנחנו רואים פגיעה לא נורמלית, בגלל שזה הבעיה הזאת, זה יוצר בעיה מאוד מהותית, המדענים, גוגל, פייסבוק, הממשלה, החינוך, משרד החינוך, הם משקיעים מאמצים לא נורמליים בלהסביר מה ההבדל פה, להסביר, היי, המדע הזה, אולי אין מספיק הוכחות, אבל אתם יכולים ללמוד את זה, אתם יכולים להבין את זה אחר כך. ואתם כן צריכים להבין את זה, זה כן לגיטימי, הוא משקיע הרבה יותר מדי משאבים ומאמצים ואנרגיה, במקום בעצם להתפתח ולהראות יותר הוכחות, להראות יותר פיתוח, אולי באמת לעשות, ואולי, ולסיכום, בשנייה שנפסיק את זה לעודד את ההתנהגות הזאת עם הדש, ואנחנו נגרום לה את